שלום. מגילת העצמאות היא בעיניי המסמך החשוב ביותר במעשה המדיני שעשינו במאה פלוס השנים שאנחנו כאן, אבל מהסיבות ההפוכות לסיבות שמייחסים בדרך כלל למסמך הזה שקיבל במשך השנים ציפוי, סליחה הביטוי לא הזה, הוא פטינה של קדושה, שרוב האנשים בוהים לתוכו, לא קוראים אותו, מסמך, חזרת העצמאות, אנשים, הוא תלוי על קירות של, אז אפשר לוותר על זה? לא. הוא תלוי על קירות של בתים חשובים, כדרכם של מסמכי קודש, והוא גם צויר, זויף למעשה על ידי מכונת התעמולה הבן-גוריונית וגופן, היום אנחנו גם זה גופן, וגופן עתיק, כאילו זהו כתב קודש, כאילו זה מסמך קדוש, וכמו דברים רבים אחרים של המכונה הזאת, מכונת התעמולה הבן-גוריונית הצליחה לעשות, המסמך הזה באמת נתפס בעיני אפילו הדור הנוכחי, ודאי דורות קודמים, כמסמך קדוש במובן הגרוע ביותר של הביטוי הזה. כלומר, שאנשים בוהים לתוכו, לא קוראים אותו, ומתייחסים, וגם מתייחסים אליו, ומבקשים להיסמך עליו, אני לא מדבר ספציפית על העתירה שלכם, על מנת ל... ‫לבסס טענות שבחלק גדול ‫מן המקרים אין בו. ‫אז החסר הידוע היחסית, ‫כלומר, גם הוא לא ידוע, ‫אבל החסר הידוע היחסית ‫מבין כל החסרים בהכרזת העצמאות ‫הוא היעדרה של הדמוקרטיה ‫מהכרזת העצמאות, ‫אבל אני חושב שאני לא מכיר, ‫ודאי לא משפטן, שגילו פחות מ-60 שנה, שלאחר שהותנה, לשון פבלובית, הותנה להאמין שמסמך כמעט קדוש אחר, והוא חוק יסוד כבוד האדם וחירותו, ראשית המהפכה החוקתית. כיוון שהחוק הזה אומר גם שמדינת ישראל היא, סליחה, יהודית ודמוקרטית, ומפני שהחוק הזה אומר שהוא נשען על הכרזת העצמאות, אז אני לא מכיר לפחות משפטן שלא יישבע בנקיטת חפץ, שהכרזת העצמאות מכריזה על ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית. הכרזת העצמאות לא הכריזה את מדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית. אנו מכריזים הזאת על הקמתה של מדינה יהודית בארץ ישראל. עכשיו, היא מדינת ישראל, כן, בסדר. עכשיו, אפשר היה לחשוב שהמילה, הביטוי, המונח, דמוקרטית, והנגזרות שלו, נשמט, לא חשבו עליו, או שאולי הוא לא היה אופנתי. במשמעות שאנחנו מייחסים למונח הזה היום, אולי הוא לא היה אופנתי אז, משום שכל מיני מדינות לא לגמרי דמוקרטיות, הכריזו על עצמן כדמוקרטיות עממיות. אני שומע כל מיני הסברים כאלה. הבעיה היא שכשקוראים את מלאכת הכתיבה, שהוא עלמה, שוב על ידי הפרופגנדה הבן-גוריונית, הוא עלמה מעין הציבור על מנת בדיוק לייחס למסמך קדושה, כדי שיחשבו שכמו אולי לוחות הברית, אלוהים כתב. כן? אז אלוהים בהקשר שלנו זה או משה או... זאת אומרת, או המשה או האלוהים שלנו, דוד בן גוריון, אז הוא דאג שיסתירו את מלאכת הכתיבה. אבל מלאכת הכתיבה צפה. ומה לעשות שטיוטה מינוס שתיים מהנוסח הסופי של הכרזת העצמאות, אומרת, אנו מכריזים בזאת, אני לא יודע איך לחכות את קולו של צבי ברנזון שכתב את המילים האלה, אנו מכריזים בזאת על הקמתה של מדינה יהודית ודמוקרטית בארץ ישראל, המילה יהודית נשארה, המילה דמוקרטית נמחקה בכוונת מכוון, ויש גם הסבר מדוע היא נמחקה, אמר מי שמחק, משום שאנחנו לא לגמרי דמוקרטיים, למשל,
כתב מי שכתב, שבמדינה שבה כבר נגזר אז, קראו לגזרה הזאת הסטטוס קוו, שבמדינה שכבר נגזר אז, שנשים לא יוכלו להעיד כאשר הן כועסות על בני זוגם ומבקשות מבתי הדין הדתיים, לא רק הרבניים, להעיד, אוסרים עליהם להעיד, כתב מי שכתב, זו אינה מדינה דמוקרטית. וכתב אחר, בלשון קצת יותר כללית, זה שטר שיהיה לנו מאוד קשה לפרוע אותו, ומי יודע, אולי אהרון ברק יום אחד ידרוש יותר ממה שאנחנו מוכנים לתת, אז לא נכתוב דמוקרטית. בכוונת מכוון כתבו שהמדינה תהיה יהודית, והמדינה, ולא כתבו שהמדינה תהיה דמוקרטית. למה לכן אני חושב שהכרזת העצמאות היא המסמך החשוב ביותר במעשה המדיני המאוד אנושי, מאוד לא אלוהי שעשינו כאן? אנו ואבותינו, אני לא, אבל מי שעשו לפנינו. מפני שאני חושב שזהו מסמך השאלות החשוב ביותר שנכתב. מקובצות בו כל השאלות הגדולות, והתשובות חסרות ערך בעיניי. אלה התשובות שניתנו ברגע מסוים, היי, יא, 14 מאי, הבריטים כמעט יצאו, או דבר אחר שלא יודעים רבים על התזמון, מועצת האום עמדה ממש ברגעים שבהם יחזנו, לבטל את מה שאנחנו אוהבים להגיד שקיבלנו, והוא החלטת החלוקה, כ"ט בנובמבר, האום עמד לבטל, ורגע לפני שהאום ביטל, אנחנו ביצענו הכרזה חד צדדית, שאינה נשענת על החלטת החלוקה, אבל אומרת שהיא נשענת על החלטת החלוקה, וזה היה תזמונם של הדברים, ולכן הנוסח שהוקרא על ידי דוד בן גוריון, עוד נקודה שאני רוצה להדגיש, ממסמך שהוא באמת כזה, כלומר, לא ממגילה, לא מקלף, לא מגופן ולא משום דבר דומה לזה, אלא הוקרא מזה. מה שאני מציג בפניכם שונה רק במובן זה שהוא לא המקור, אבל המקור הוא כזה, ושלא יתאו אתכם ושלא יבלבלו את מוכם בציפיות שהמגילה תוצג. אתם שמעתם את זה דעתי כבר לפני 40 שנה, נכון? איפה היא? כבר יש לנו היכל ויש לנו היכל, ועוד מעט יהיה היכל העצמאות, ויום אחד הוא יהיה איזה אגף של משרד ראש הממשלה, כך מתכננים, אבל אני מבטיח, אני לא יודע אם אני אשם לפרוע את השטר, זמן כולנו קצוב, אבל כנראה שלא יוצג. מפני שהכרזת העצמאות זה זה. המקור היה כחול, והוא היה על דף שאתם ועוד מעטים יודעים לזהות אותו כדף סטנסיל. מפני ששוכפל כמה פעמים, אבל זה היה הדף. ומה שקרה בן גוריון באותם הרגעים, במצוקת הרגע, הוא בסך הכל הנוסח של אותו הרגע. ויכול, אילו היו ממשיכים להתווכח, ומצוין שהם מתווכחים. עברים, יהודים, מתווכחים. גם אנחנו עכשיו מתווכחים. זה מה שאנחנו עושים. עברים, ישראלים, יהודים, אנחנו מתווכחים. אז לו היו מתווכחים עוד שעתיים, אז היה נוסח אחר. לכן, מה שכתוב שם לא כל כך חשוב. אבל החשיבות של המסמך היא בשאלות שהוא שואל, ואני מתקרב לסיום. שאלה אחת שהוא שואל היא מי אנחנו? קליינשקייט, שאלה קטנה. מי אנחנו? ולכתחילה, בתחילת ניסוחו, הוא אומר, הוא משתמש בזיהוי פשוט. תחילת ניסוחו היא על ידי אדם אלמוני, שישאר אלמוני. את שמו אני אגיד פעם אחת, אבל יש לו, לשם הזה תכונה, מישהו זוכר את Mission Impossible? זה מילים ששוכחים, הן נשרפות. אחרי 30 שניות. שמו מרדכי בהם, והנה כבר שכחתם את השם, זה חלק מהעניין. אלמוני כתב את הכרזת העצמאות ולא דוד בן גוריון. ואותו אלמוני, כשהוא בא להסביר מי אנו החותמים, אמר אנו, הרי מועצת העם, אלה דברים פשוטים, זה דברים מכניים, טכניים, אנו חברי מועצת העם, נציגי העם היהודי. אבל זה הוא כתב בטיוטה מספר אחת שלו. הוא עצמו כתב, מה שמו? הנה, כבר שכחתי. הוא עצמו כתב עוד ארבע טיוטות. בטיוטות הללו אפשר לראות אותו, מתחיל לגרד בראש, ולשאול, אוי? האם אנחנו נציגי? ואם אנחנו נציגי, נציגי מה?
אנו, ואז הוא מייצר את הנוסחה הכפולה שמלווה את הכרזת העצמאות עד תומה, והיא כנראה מלווה אותנו גם היום. השניות של קיומנו כחלק ממשהו יותר גדול, שאתה לא דיברת עליו, עוזי. השאלה, האם יש לאום ישראלי, האם הוא חלק מאיזושהי ישות גדולה יותר. כשסיים בהם מבחינתו, היה כתוב שם, אנו חברי מועצת העם, נציגי התנועה הציונית, ובזה התכוון משהו שנמצא בכל העולם, והיישוב היהודי, והוא לא קבע מי משניהם יותר חשוב. מי אנו? אנו מדינת ישראל. מי אנו מקימי המדינה? השם ישראל עוד לא היה בשלב. זה שלושה שבועות לפני ההכרזה עצמה. מי אנו שעומדים להכריז מדינה? והוא עונה, אנו נציגים של ישות גדולה יותר המיוצגת על ידי מוסד שהוא קורא לו התנועה הציונית, אפשר להשתמש בשמות אחרים, אבל הוא גם אומר, אנו גם, ולא אומר מה יותר ומה פחות, נציגי היישוב היהודי. וכיוון שהזמן קצר, אני אקצר. מכאן ועד הרגע של ההכרזה, כשלושה שבועות יותר מאוחר, מתחולל ויכוח על השאלה, האם, גם אם מתייחס הכותב ואחר כך המכריז לקהילה הנמצאת כאן, היושבת בארץ ישראל, גם אם הוא מתייחס רק אליה, השאלה היא אם הוא מתייחס אליה כהיישוב, היום אולי היינו אומרים ההתנחלות, אבל בעצם אותה המילה, התנחלות, יישוב איבד את משמעותו המקורי, היום אנחנו קוראים לזה התנחלות בלשון גנאי. אוקיי. האם היישוב, כלומר מי שיושבים כאן, קהילת היושבים כאן בארץ ישראל, האם הוא יישוב יהודי או הוא יישוב עברי? ומי שבסופו של דבר הכריע היה, אולי לא צריך להתפלא, משה שרת, שעוד קרא לעצמו שרתוק, עוד באותם רגעים קרא לעצמו שרתוק, והוא קבע עם הגימנזיה העברית ועם האוניברסיטה העברית ועם ההסתדרות הכללית של העובדים העבריים בארץ ישראל, אז היישוב הוא עברי. ובן גוריון התפשר איתו, בכל דבר הם התפשרו, כשלא הייתה ברירה לבן גוריון, הם יכול היה לא להתפשר ולגבור עליו עשה את זה, אבל כאן הוא היה צריך להתפשר בן גוריון. אז הפשרה הייתה כזו, ואותה אפשר למצוא בהכרזת העצמאות, אם קוראים אותה בעיון ולא בוראים לתוכה. בן גוריון אמר כך, כל מה שנמצא כאן הוא עברי. כל מה שנמצא בחוץ, והוא רלוונטי, כמובן, לא גויים ולא נוכרים, לא כאן ולא בשום מקום אחר בעולם, כל מה שבחוץ נקרא העם היהודי. והיישוב העברי, לפי התפיסה הזאת, הוא בני העם היהודי היושבים בארץ ישראל, דוברים עברית אולי, והם עבריים. וכך נפטרת שאלת הזהות בהכרזת העצמאות, אבל אני חוזר ואומר, לו היו מתווכחים עוד שעתיים או יומיים, יש להניח שהיו מוצאים ביטויים אחרים. אני מסיים רק בהפניה לעוד צמד מונחים, שמתחבר למה שקראתי מסמך הקודש המשני, הוא חוק יסוד כבוד האדם וחירותו. ואני מתעקש לספר את הסיפור הקצר הזה, גם מפני שיש בו מילים, ומילים לפחות בקבוצה שלנו, אני חושב, יש להם משמעות. זה לא טנקים, לא תותחים, וגם לא כסף, אבל אלה מילים חשובות. ומפני שכמעט כל הסיפורים האחרים שסיפרתי כבר סופרו, ועכשיו אני רוצה לספר משהו שאולי עוד לא סופר, ומשפטנים, הוא חשוב יותר למשפטנים למי שאינם משפטנים, אבל יש בקהל כמה משפטנים. אז מאיפה באו מילים כבוד האדם וחירותו? שוב, זה הפך לי מנטרה מאז 1992. כבוד האדם וחירותו, כבוד האדם וחירותו. אדם דמוקרטי בחוק יסוד כבוד האדם וחירותו. מאיפה בצמד המילים האלה? כבוד האדם וחירותו, לאמיתו של דבר, אותו חוק מפואר, חוק יסוד כבוד האדם וחירותו, זאת אומרת, המשקלות האלה, חוק יסוד כבוד. חוק היסוד הזה כמעט לא מדבר, לא על כבוד האדם ולא על חירותו.
אני מדבר על דברים אחרים. חופש העיסוק, למשל, מאוד היה חשוב לאדוננו אמנון רובינשטיין להכניס אותו, והוא באמת, בסופו של דבר, היה בסיס לפסקי הדין הגדולים שנוגעים לחוק הזה. אבל מאיפה באו המילים? אני רוצה לדבר על מילים. מאיפה באו המילים? כבוד האדם וחירותו. עד 92, כל מי שעסקו בנושא, אנשים מצוינים, כמו שולה אלוני ואחרים, קראו לחוק הזה חוק זכויות האדם, או חוק זכויות האזרח. כמו שראוי לכל, בתנאי שיש בו זכויות, אבל זה שאלה אחרת. אבל אם בכלל, מאיפה באו המילים כבוד האדם וחירותו? אז אני מציע לכם בפעם הבאה שאתם רואים את ההכרזה ולא בוהים לתוכה, למצוא בפסקה שאין סיכוי שתגיעו אליה אם אני לא מבקש שתקראו אותה, מפני שהיא מסתתרת במקום שבו מפסיקים לקרוא, מתחילים לבכות, בכל מקרה קופצים הלאה בפסקות השואה. אז מתוארת השואה, ואחר כך מתוארת ההפלה, והכותב מסביר למה הפליטים באים, עולים, המילים שם יותר גדולות, עולים על אף כל מעקש וקושי וכו' וכו', למה הם עושים את זה? מה המטרה, מה הפונקציה, היו אומרים החברים הכלכלנים שלי היום? בשביל מה יש מדינה, ובשביל מה באים הפליטים אל המדינה הזאת? מה באה המדינה הזאת לתת להם? והתשובה שם, בהכרזת העצמאות, בפסקה 8, שאף אחד לא קורא אותה, היא כדי לממש כאן את זכותם לחיי כבוד, חירות ועמל ישרים. כבוד, חירות ועמל ישרים, הרצף הזה נבנה, גם הוא בצורה מרתקת. ברנזון אמר חירות ועבודה ויצירה, הוא היה סוציאליסט, מיסטיקן, צפתי, אבל העיקר היועץ המשפטי של ההסתדרות הכללית של העובדים העבריים בארץ ישראל. עמל היה חשוב, ברנזון אמר, חירות, ברור, ועבודה ויצירה. כך הוצא הנוסח הזה למה שקרא לו לצורך הקיצור הממשלה, לאישור, בדרך איש שלצורך העניין נכנה אותו בורגני מרכזי, לפיד כזה, ושמו משה זילברג, הגניב, בלי ששמו לב, את הכבוד. ככה נכנס הכבוד להכרזה שלנו, ונהיה אחד מעקרונות העל של שיטת המשפט הישראלית ושל מדינת ישראל וכו'. את העמל הוא זרק לפח, את העבודה והיצירה הוא זרק, אז זה נהיה, נעשה, חירות וכבוד. כבוד וחירות, אמר זילברג, וההכרזה עברה לשלב הבא, ואת השלב הבא ביצע גם את השלב הבא ביצע משה שרת, או בשמו אז משה שרתוק. שרתוק היה מהפשרנים, מהסוג של הגם וגם. הוא לא התעמק בדברים, אפשר גם ואפשר גם. אז שרת לקח את החירות ואת הכבוד, והוסיף לזה עמל ישרים. אז מה אומרת ההכרזה סיבת קיומנו כאן? למה אנחנו לא במיאמי או בפריז? אולי, לא, מיאמי עדיף כרגע. למה אנחנו... לא, גם לא. אז איפה נשאר לנו להיות? אין מקום. אז מה סיבת קיומנו? לפחות לפי ההכרזה, על מנת שנוכל לחיות כאן חיי כבוד, חירות ועמל ישרים, לבני הגיל של רובנו, ברור, אני חושב לגמרי, על מה הם מדברים. הם מדברים על מה שבני הדור הנוכחי לא מבינים, והוא שלילת הגלות. אין להם בעצם חזון אמיתי למדינה ולחיי אזרחיה, או הלאום שיצמח בה, אם יצמח לאום חדש. מה שהם מציגים כחזון או כסיבה שלשמה יעברו פליטים את כל המעקשים כדי להגיע לכאן דרך האוניות הבריטיות ודרך קפריסין, הוא שלילתה של הגלות. בגלות אין ליהודי כבוד, בגלות אין ליהודי חירות אמיתית, אבל העיקר בגלות היהודי הוא פרזיט. הוא עמל אולי, אבל זה לא עמל ישרים. אגב, הביטוי עצמו הומצא כאן על ידי משה שרת בעבודתו הקצרה במערכת דבר, עיתון דבר בשנת 1925, בימים הגדולים של התחילה, כשקצנלסון עוד היה שם, ואיתמר בן אבי, הוא טבע את הביטוי שאין לו עוגן במקורות. עמל ישרים. יש לנו מסילת ישרים, יש לנו דרך ישרים, ושרת חיבר וקבע את המילה עמל ישרים, כדי להגיד עבודה
אבל לא כמו בגלות, לא פרוצנטים. ואני אסיים בשאלה. מדינה יש לנו, קוראים לישראל, לאום אני עוד לא יודע. כבוד אולי יש לנו, אנחנו דורשים אותו ויש שנותנים לנו אותו. חירות, בינתיים לפחות לנו ההגמונים יש, לאחרים אנחנו לא נותנים אותה. אבל השאלה הגדולה, אפילו בקבוצה שלנו, שאני שואל היא, ולאן נעלם עמל ישרים? זהו. תודה.